אנחנו בשערי העבודה לרבנו יונה באות כ"ח, כוח מעשה וגדלם. עוד יכוון. שבוע שעבר למדנו מה זה בכל לבבך, שלא יהיה ליבך חלוק. היום הרב לוקח את זה לכיוון השני. עוד יכוון במה שכמו שאמרו חז"ל, בכל לבבך בשני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. או כמו שאמרו במלאכים שאין להם קים יצר טוב, וסעדו לבכם. אברהם אבינו אומר למלאכים, סעדו לבכם. למה לא לבבכם? כי אין להם לבבכם, אין להם שני יצרים. יש להם רק יצר טוב, אין להם כלום. וסעדו לבכם, אבל באדם שיש לו יצר רע ויצר טוב, נאמר בכל לבביך, שהכוונה שתעבוד בורחה במידת יצר הרע, שהיא הנפש המתאווה, מה שנקרא תאוות נפש. דוד המלך היה מתאווה לקדוש ברוך הוא, הצדיקים, ומידת יצר טוב שהיא הנשמה העליונה בעלת שכל, מדע ובינה. ואין יצר רע נברא באדם לעבודת הגוף, לעמידו בבריאותו על מזגו הנכון, כעניין שנאמר, לא טוב ורעה לשבת יצרה. הנה כמו שהשאור בעיסה, לתקנה ולהכשירה הוא בה. הרי אם לא יהיה שאור בעיסה, לא יהיה שמרים שיתפיחו את הבצק. כן, זה לא יהיה לנו, לא יהיה לנו לחם טוב. לתקנה ולהכשירה שתהיה רעיסה ראויה למאכל אדם, שהוא הדבר שהוא מתבקש לו. כן, יצר רע באדם לתקנו ולהכשירו שיהיה נכון למה שנברא בשבילו. כמו שאמרו חז"ל, רבי אלכסנדרי אמר, ריבון העולמים, גלוי וידוע לפניך אשר רצוננו לעשות רצונך, ומי מעכב? שאור שבעיסה מעכב. זה היצר הרע, ושעיבוד מלכויות, והגויים שמשגעים אותנו. הנה שנמשל יצר רע לשעור שבעיסה, שהעיסה בלא שעור, אינה ראויה למאכל אדם. כשהשעור בא, מתקנה ומכשירה ועושה אותה ראויה. בלבד שלא ייתן בה יותר מדי, שאם בה יותר מדי שעור, תפסיד העיסה. כל שכן השעור עצמו שאינו ראוי לאכילה בפני עצמו. כן, יצר הרע טוב הוא באדם. כמו שאמרו חז"ל, והנה טוב זה יצר הטוב. והר את כל האלוהים, את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. טוב זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. אך יצר הרע טוב הוא? כן, יצר הרע טוב הוא, אומר הרב. שאלמלא יצר הרע לא נשא אדם אישה, ולא בנה בית, ולא נטע כרם, ונמצא העולם בטל. הנה שיצר הרע טוב הוא באדם, לקיים העולם, שהוא הדבר שהאדם נברא בשבילו. אבל, ואם ימשול באדם יותר מדי, זה כבר נהיה יותר מדי שאור בעיסה, ישחית האדם. שיעבירנו היצר על רצון בורר. הנה היצר בעצמו נקרא רע, כמו השאור בעצמו, שאינו ראוי למאכל אדם. אם הוא בפני עצמו הוא רע, מי יאכל שאור ככה? כמו שצריך האדם ליתן לשאור בעיסה כשיעור ראוי כפי מה שיהיה עיסה, כי צריך האדם להניג את היצר הרע בקו הישר, כדי להעמיד הגוף, כדי לא להחטיא את הנפש, והכל כמשפט המבואר בתורה. ואמור חז"ל, יצר, מורה בסוטה, יצר תינוק ואישה, שמאל דוחה וימין מקרבת. כן תהיה הכוונה בכל לבבך שתעבוד בורחה במידות יצר הרע ובמידות יצר הטוב. מידות יצר הטוב הוא עסק התורה והמצוות של דברים שאין הגוף נהנה מהם, אלא שהשכל מתאווה להם באהבתו לעבוד את בוראו, ומידות יצר הרע הם הדברים שהגוף נהנה מהם ומתאווה להם. והוא מקבל על עצמו להשתמש בהם לעבודת בוראו, שמשתמש בדבר מאכל ומשתה תקוותו להשתמש לקיום נפשו. לענג השבתות והמועדים, ונמצא עובד את בוראו. כן? נעצור פה. הרב אומר ככה, אנחנו אומרים בקריאת שמע בכל לבבך. מה זה בכל לבבך? בשני יצריך. ביצר הטוב וביצר הרע. אדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם בזה וגם בזה, ולדעת ששניהם נצרכים לאדם. גם ביצר הרע הוא טוב, כמו שראינו עכשיו מה שהרב כותב בשביל המדרש. המלאכים אין להם יצר רע, הם רק טוב. מלאכים אין ביניהם, כמו שאומר להם משהו משה רבנו, אין ביניהם לא קינה, לא שנאה, לא תחרות. הם טובים, הם מושלמים. אבל האדם יש לו חלוקה. יש לו נשמה שבאה מן העליונים, ויש גוף שבא מפה מלמטה. זה מושך מעלה, זה מושך מטה. יצר רע מושך לענייני קנייני העולם הזה, יצר טוב מושך לענייני העולם הבא. וזה מלחמה. כשעם ישראל הגיע למעמד הר סיני, שם נאמר ויחן שם ישראל כנגד ההר, מה כתוב בחז"ל? כאיש אחד בלב אחד, לב אחד.
לא היה להם לבב אלא לב. נהלך יצר הרע, פקע מהם. אמרנו, שערו רק עם יצר טוב. זה מה שהיה. הגיעו למעלות גדולות מאוד. לאחר כך, אז הגיעו כמו שכתוב, שהגיעו כמו מדרגת אדם הראשון. גמרנו. שלמות. ויחן שם ישראל כנגד הר, ויחן. לא כתוב ויחנו. כפי איש אחד בלב אחד. לב. זה שלמות. מה הפשט? באמת צריכים לדעת שיצר הרע, כמו שהרב כותב, הרי מה זה, מה זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא ביצר הרע? איך אפשר? הרי לכאורה אנחנו חושבים בדעת שיצר הרע זה משהו שצריך להשביט אותו, להעלים אותו, לבטל אותו. האמת לא כך. יצר הרע נצרך לאדם. גמרא במסכת סוטה אומרת מסכת יומא, סליחה, אומרת שחכמי ישראל הלכו וביטלו את יצר הרע של עבודה זרה, כי הוא עשה להם הרבה צרות. היה יצר הרע גדול מאוד של עבודה זרה. אנשים היו הולכים לעבוד עבודה זרה באטרף, זה היה אז תאווה גדולה, אז ביטלו אותו. אמרה, לא משנה איך הגמרא אומרת, איך עשו שם, צעקו ביה ביה, זה ששרף את ביתנו וחרב את היכלנו וכו'. ואז הצליחו על ידי תפילות להביא אותו ולבטל אותו, טוב. אחר כך ביקשו לבטל גם יצר הרע של עריות וביטלו, ולא מצאו אפילו ביצה של תרנגולת. למה? אפילו בעלי החיים התבטל מהם העניין הזה של הקשר בין זכר לנקבה, וראו שהעולם צריך לזה, אז החזירו אותו. יצר הרע הוא נצרך לאדם. בלי יצר הרע אדם לא זז. מה גורם לאדם ללכת, להביא כסף? הכל זה יצר הרע. מה גורם לאדם להתחתן? זה הכל עניין של יצר הרע. אז על ידי יצר הרע מתקיים העולם, הוא קיום העולם. אז אתם מתקיים את זה טוב מאוד. והיסוד שהאדם צריך לדעת זה שלעבוד את הקדוש ברוך הוא ביצר הטוב לבד זה מאוד קשה, כי אין מספיק דחף. אני פעם שאלתי שאלה, אמרתי לכם את זה כמה פעמים, זה מאוד מאוד נותן תמונה. חזל אומרים, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? ושאלתי, למה הכובש את יצרו? למה אתה אומר, המתגבר על יצרו, המנצח את יצרו? מה זה הכובש? מה זה הלשון כובש את יצרו? אלא חשבתי ככה ולהסביר סייעתא דשמיא, שמי שמתגבר על יצרו, זה עדיין לא גיבור. גיבור זה אחד בלתי מנוצח. אחד שנצח פעם אחת, בסדר, היום נצח, מחר נצחו אותו, אז הוא כבר היה אתמול הגיבור. גיבור זה אחד בלתי מנוצח, יודעים שהוא גיבור. אז זה עדיין, אם תגבר על יצרו, המנצח על יצרו, זה עדיין לא גיבור. יצרו גיבור, הכובש את יצרו. מה זה כובש? כובש, אמרתי כך. הגמרא אומרת, הכובש כבשים בשבת חייב משום מבשל. מה זה כובש כבשים? הוא לוקח מלפפון שהוא מתוק. שם אותו בתוך חומץ. מה הופך אותו? את המהות שלו למלפפון חמוץ. לוקח עגבנייה, לוקח חציל, הופך אותו את המהות שלו ממתוק לחמוץ. שאל אתכם שאלה. אחרי שהמלפון יהיה מלפון חמוץ, יש פה מישהו בחבר'ה שיכול להחזיר לי אותו להיות מלפון ירוק חזרה, מתוק? אין לדבר כזה. למה? לא, השתנה המהות שלו. פשט הכובש את יצרו, הוא הפך אותו מיצר רע ליצר טוב. זאת אומרת, שכשהאדם הגיע למדרגה שהוא לוקח את היצר הרע בשבי, ושבית השביו, הוא מכניס אותו גם כן לעבודת השם. תארו לעצמכם, היום אני לוקח בשבי אחד מהחיזבאללה. אני מכניס אותו לכוחותינו ומגלה לי את כל הסודות שנמצאים בצד השני. זה כוח אדיר. זה, הוא יודע הכל. יצר הרע, הוא יודע הכל. את כל המסתורים, את כל המחבורים של הלב שלנו. אם אתה לוקח את זה לכיוון לעבודת השם, אין לזה גובה ואין לזה שיעור. אני אמרתי לכם פעם מה אומר, האדמו"ר מקוצק אומר, בראתי יצר רע באדם. גמרא מסכת במבט רע אומרת, שאמר כשרו לאיוב, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורה תבלה. שואל האדמו"ר מקוצק, תגיד לי, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורה תבלה. כשאני לוקח תבלין, תבלין זה עיקר או תפל? תפל. מי העיקר? בשר, שמתי עליו תבלין. אומר האדמו"ר מקוצק, אם אתה אומר תורה תבלין, זאת אומרת שהתורה זה רק כביכול תפל. מה העיקר? זה היצר הרע. היצר הרע הוא עיקר האדם. כך אומר האדמו"ר מקוצק, מפחיד. עיקר זה יצר הרע. מה העבודה שלי? לקחת אותו בשבי ולהפוך אותו למשהו אחר. אז רבותי האדם, אין קץ ואין גבול לאן הוא יכול לנסוק. תארו לעצמכם שכל הרשעים
שאתם מכירים, היו לוקחים את כל התאוות שלהם ואת כל הכוח שהם משתוללים עם כל השטויות שלהם, היו משתורסים את זה בעבודת השם. מי יכל להשיג אותם? אצל יעקב אבינו כתוב, עם לבן גרתי, ויחר הדעת אבי לי שור וחמור. עם לבן גרתי ותרג מצוות שמרתי, אותי עוד תרייג. מה אומר רשי? לבן גרתי, תרג מצוות שמרתי ולמדתי מעשה ברעים. אחד ההסברים בא ואומר, אם לבן גרתי ותרג מצוות שמרתי, אבל לא יבואי לי, למה לא למדתי מעשה ברעים? מה אתה רוצה ללמוד מעשה ברעים? כן. תראה איך הוא עשה את המעשים הרעים שלו, באיזה התלהבות. איך הוא רץ לשטויות שלו. איך הוא קם בבוקר מוקדם לקשקושים שלו. איך הוא רץ אחרי התאוות שלו. בלי עצלות. תראו אנשים, שמגיע לתאוות שלהם, איזה זריזות ואיזה התלהבות ואיזה... אם היינו עושים את המצפות כמו שעושים את העבירות בני האדם, היינו תנאים. וזה הכוח. מאיפה הכוח הזה בא להם? יצר הרע. זאת אומרת, אחרי שאני לוקח את אותו כוח, את אותו מניע, אני משתמש בו לצד הטוב. וואו! אין אפשר לתאר את הגודל של העוצמה שהאדם יכול לנסוק אליה. אבל הבעיה שלנו, כשהאדם מגיע למעשה המצוות, הוא נכבה. הוא כבוי. לא, עוד פעם זה, בסדר, יאללה, בוא נעשה את זה, נגמור מזה, יאללה. יאללה. כמו שגמרא אומרת, כמסעוי. בוא נסיים עם זה ונלך. יש כאן קטע של חוסר התלהבות. באש המזבח, עוד מעט נקרא פרשת, ויקרא. באש המזבח תוקד בו. אומר אדמור מקוץ, באש המזבח תוקד בו. בו, לא במזבח, בכהן. בו, אש. שיעבוד כמו אש, שיהיה שמח. שיהנה מהמעשה, שישמח. מעצם המצווה, מעצם זה שאני זכיתי להיות משרת, אז זה עבודה גדולה. אז אם אתה מצליח לקחת את היצר הרע ובאמת להפוך אותו, אז זה עבודה גדולה. וזה באמת, פעם אני שאלתי שאלה. דוד המלך אומר, וליבי חלל בקרבי. מלמד שהרגו דוד המלך ליצר הרע. מה זה? אם אתה אומר שצריך את היצר הרע, אז מה זה ליבי חלל בקרבי? חלל בקרבי אומר, יש שני חללים בלב, הגמרא אומרת. חדר ימין וחדר שמאל, נכון? לכל אחד יש שני חדרים בלב. דוד המלך היה לו חדר אחד פנוי. יכול להזכיר, יש לו יחידת דיור להשכרה, מה זה? איך פנוי? מה? ביטל את היצר הרע? ועכשיו אמרנו שצריך להשתמש בו. שאלתי, ועלה לי חידוש נפלא, אמרתי, יצר הרע אצל דוד המלך איפה הוא בצד שמאל, ויצר הטוב בצד ימין. יצר הרע אצל דוד המלך נכנס גם לצד ימין, נהיה חברותה של יצר הטוב, ויצר צד חלל שמאל נשאר פנוי. זה ליבי חלל בקרבי, חלל שמאלי ריק, אין שם צפוני. צפוני, השמאלי הזה לא נמצא השמאלני הזה, הוא עבר ימינה, הוא עבר למפלגה של הימנים, הוא יהיה חזק, ואז שניהם ביחד בתוך חברות העובדים, איך לקדם את האדם בעבודת השם. זה דוד המלך. יכולים לראות את זה בעבודה של דוד המלך, מפחיד, מביא לנו הרעיון, אי אפשר להבין כמה איש הזה היה שמח בקדוש ברוך הוא, כמה היה שמח בתורה. שעשה נוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. איזה מילים, אתה משתגע, טוב לתורת פיך, דוד המלך לא אמר את זה בשביל שזה יהיה שיר. אמר, טוב לי תורת פיך באלפי זהב החסך, זהו חי את זה. זו הייתה מציאות של דוד המלך. כך הוא חי כל ימיו, זה היה האיש, זה היה המוטו. אנשים אומרים את המילה מוטו, אבל איפה הם תקועים? הוא באמת חי את זה, זה דוד המלך. דוד המלך בראשו של דבר שהוא כל כולו מלכות השם. כי זה לי מלך, אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל. אבל אדם הזה לי מלך, הוא עושה אותי מלך, זה לי מלך, הוא ממליך אותי. הוא אדם שיודע להמליך את השם יתברך. וזו עבודה גדולה. כשאדם מבין שיצר הרע זה לא איזה משהו שהוא אמור להיות עצוב ממנו. ממש לא. אתה אמור לדעת שזה צריך להיות בשבילך לכוח עזר. יעשה לו עזר כנגדו. ממי יהיה לו עזר? דווקא כנגדו יהיה לך את העזר. מאותו אחד שכנגדך זה ייתן לך את העזר הכי גדול לפעול, לפרוח. כי באמת תראו, אם לאדם לא היה ניסיונות ולא היה קשיים, הכל היה חסר. אני רוצה להגיד לכם משהו מפחיד. בעל שם טוב הקדוש אומר, הרי העולם הזה איך הוא בנוי? ניסיונות, קשיים, בלבולים, זה העולם הזה. כך הוא בנוי. האדם הולך, רוצה להתפלל, יש לו הפרעות. רוצה ללמוד תורה, יש לו הפרעות. רוצה לקיים מצוות, יש לו הפרעות. כל הזמן בלבולים במחשבות, כל מיני עניינים, כל מיני...
העולם הזה. לא צריך להגיד יותר מזה. העולם הזה זה כבר עונה על הכל. מהבעל שם טוב. היום מה אנחנו אומרים? אוף. הלוואי יגיעו ימות המשיח, נוכל לשבת, שתחת גפנות, תחת עינתו, לעסוק בתורה, בלי בלבולים, בלי יצר הרע. תצפוני הרחיק מעליכם. ונתתי לכם לב בשר. סירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם בשר. הוא מבטיח. נו, ילך לב האבן, היצר רע זה יעוף. אז מה עכשיו? זה, אנחנו מתגעגעים לימים האלה. ואנחנו מחכים, מחכים שזה כבר יגיע. וואי, אין שיבוד מלכויות, אין שיבוד יצירה. וואי, זה, איך קוראים חבר'ה? איזה סטלבט. יושב ונהנה מהתורה. כולם ידיעו אותי מקטנה מעד גדולם, ומלא הארץ דעה את השם כמיים לים יחסים. פשילי פלאות. אומרת הגמרא, מביא הבעל שם טוב, אומרת הגמרא, כי יבואו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. מה זה יבואו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ, אומרת הגמרא? על איזה ימים מדובר שאין לי בהם חפץ? אומרת הגמרא, אלו ימות המשיח. אין לי בהם חפץ, חיכינו לזה. כולנו עכשיו שומעים, השתבח שמו לעד, לפיד, והבנט, ההוא השלישי, חבר של פוטין, זה מרוסיה, חברותה שלו, גם כן, זה ליברמן הזה. אנחנו שמחים. הנה, יש לנו ממשלה, מלכות תהפך למינות, התקיימה במלואה. הנה, אנחנו רואים שם בית משוגעים, מתחיל. פוטין משתולל, יש שם בלגן, יריות, פצצות, הרוגים, בר מינן, אלפים נהרגים. אלפים, אנשים אין להם מה לאכול. אין, תקועים בלי אוכל, בלי דלק, בלי כסף, בלי כלום, חורבן. פוטין אתמול אמר, הוא לא צוחק. אמר, מאיימים עליי בעולם, אין בעיה. הוא אמר לאנשים אצלו, תכינו את הפצצה הגרעינית. אבל אדם הזה משוגע כל הראש, זה לא רואה בעיניים. זאת אומרת שלפני העיניים שלנו נראה, זהו, חבר'ה. אז אנחנו מצפים לרגעים, ודאי, אדם צריך לחכות וציפית לישוע, כן. ומה הגמרא אומרת? אומרת הגמרא, יבואו ימים שאין לי בהם חפץ, זה ימות המשיח. למה? למה אין לי בהם חפץ? כי אז לא יהיה לו מצוות, ולא, אין כלום, זהו. נגמר היצר הרע, ומי שעושה מצווה, חזק וברוך, כאילו, בסדר, עשית מצווה, כאילו, זה התענוג שלך. אתה מבין שזה ענה? אתה אומר לך, אחד אוכל אצלך סטייק בבית, אומר לו, אשריך, כל הכבוד, אכלת סטייק, באמת, כל הכבוד. ממש מודה לך, אולי תאכל עוד אחד, באמת. אחד בא, קח מהבית שלך שקית מלאה, $100. תודה רבה שלקחת, קח עוד קצת. זה לא צריך להגיד, זה פשוט פשיטה. עתיד לבוא, האדם יתענג. אז זה ימים שאין לי בהם חפץ. למה אין לי בהם חפץ? אומר הבעל שם טוב, דע לך. יבואו ימים שאין לי בהם חפץ, כל יהודי ויהודי מבין. יתגעגע לימים של עבודת השם עם מלחמה עם יצר הרע. הוא ירגיש את הגעגועים לתפילה שהיה מתאמץ. הוא ירגיש את הגעגועים לתפילה שהיה מתאמץ לכוון, מתאמץ לקום לתפילה, מתאמץ לעשות מצווה. אתם יודעים מה זה מזכיר? אדם עכשיו נמצא בתוך המלחמה, ב... שם, איך זה נקרא? אוקראינה. אדם נמצא בתוך המלחמה באוקראינה. או אנשים שיספרו לך היום על העבר, על המלחמות שהיו במדינת ישראל, מלחמת ששת הימים, או מלחמה אחרת, שלום הגליל, לא משנה. כשהוא בתוך המלחמה, לא מרגיש כלום. כל המוח שלו עסוק רק איך לשמור ולהגן, אתה שואל אנשים, אם פחדת, אומר אין לזמן לפחד, אתה רק כל הזמן עסוק. אבל, יש לך רגעים של, מתי זה ייגמר, נחזור הביתה. לא עומד זאת. שאל היום אנשים, אחרי שהם היו במלחמה, מה הוא מספר? איזה חוויות, אחי, מה היה חוויות? היינו חבר'ה, היינו ביחד, היה לנו קשיים, וביחד זה נתן לזה, וזה עזר לזה, וזה. זאת אומרת, יש לך רגע אפילו של געגוע, וואי, זה היה משהו מיוחד. רבותיי, יבואו ימים שאדם יתגעגע לאותה מלחמה, מלחמת היצר. שהוא יבין, בואי נה, שמה אני עשיתי משהו. קחו היום אדם מבוגר שיצא לפנסיה, בסדר? לכאורה, זהו, פנסיה, פנס יודקה. וואלה, פנן, אחי, לא עבודה, לא בעל הבית, זה, שב, כוס קפה, מחשן סיגריה, אכפת לו מהעולם. האמת? הוא מסכן. מי שרגיל לעבודה, שתגע בבית.
ומתגעגע לימים, אבל עבדת, היית צריך קום מוקדם, שבור לך את העצמות, הלכת לפה, הלכת לשם, הרמת, תברכת. שמע, זה לחיים, אתה זז. פתאום. כאן אפשר לשבת בבית. כאן אפשר זה. שעמם, צריך לעשות משהו. נכון שלעתיד לבוא זה יהיה תענוג אילאי, אבל דור לכם, אומר הבעל שם טוב הקדוש, אדם מתגעגע לאותם רגעים של מנחמת היצר. תגיע לאותם רגעים של עבודת השם שהוא עבד, אף זו עמדה לי תורה שלמדתי באף, היה קשה לי והצלחתי. היה קשה לי במצווה המסוימת הזאת, כל אחד וקשייו הוא, לב יודע מרת נפשו, היה לי קשה לי פה והיה קשה לי שם, והשתבח שמו של הקדוש ברוך הוא, כמה, כמה, כמה סייעתא דשמיא נתן לי, וואו איזה עזרה משמיים. האדם התגעגע לרגעים האלה, התגעגע אליהם געגועים רבים, כך הוא כותב הבעל שם טוב. אז האדם לא צריך למאוס בזה. אל תקוץ בתוכחתו. מוסר השם בני אל תימס ואל תקוץ בתוכחתו. דע לך שהכל בסופו של דבר זה לטובתך הנצחית. והעבודה של האדם היא לדעת שגם יצר רע יש עבודה. לדעת שיצר רע זה אחד המתנות שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם. אחד המתנות שנתן השם לאדם זה אותו יצר רע. לדעת רבותיי להשתמש בו נכון זה שלמות. וזה לעובדות בכל לבבך. ועבדת שמך בכל לבבך, בשני יצריך, ולעובדו בכל לבבכם, בשני יצריך, שני יצרים יצר טוב ויצר רע, גם איתו צריך לעבוד, ולא גם איתו, בעיקר איתו, הוא יהיה הכוח המניע שלי. הרי לא מבקשים מהאדם ללכת לבטל. יש באדם מידות רעות, גאווה, קנאה, שנאה, תחרות, יש לו בתוך האדם, יש מידה של כעס, בכולם יכול להשתמש בהם לעבודת השם. גאווה, יש מקומות שהיא נצרכת. ויגבה ליבו בדרכי השם. אדם שמתבייש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם, כבר את הסעיף הראשון בשולחן ערוך הוא נפל. ולא יבוא שמפני המלעיגים עליו בעבודת השם מתברך. הנה אתה מתבייש. אתה הולך לעבוד את הקדוש ברוך הוא עבד מלך. שכרך הרבה מאוד. בעולם הזה ובעולם הבא. פרט לי המלעיגים, לא המלעיגים. מי רואה אותם בכלל? מי חושב מהם? אמרתי לכם מה זה דומה. הולך ברחוב עם תיק מרופט, מכוער ביותר. כל התיק קרוע ומלוכלך. וכולם צוחקים עליו. איזה תיק הוא זוכב. אבל הוא יודע שיש בתוך התיק הזה 100 מיליון דולר. תגידו לי, הוא שם לב שצוחקים עליו? צחקו, צחקו. אני שמח שאתם צוחקים. ככה אתם יודעים מה יש בפנים, הייתם יודעים, הייתם עוד שודדים אותי גם. אז זה טוב. אני צריך להיבהל מהמלעיגים? אם אני יודע מה יש לי באמתחתי, אני מבין מה אני שווה, אכפת לי מה יגיד ומה לא יגיד. מה? מה אדם יכול לעלות או להוריד? יגיד, יצחק, ידבר? זה משנה משהו? כמה אנשים הם בכל הדורות של דורות העולם צחקו מהם? איפה הם ואיפה אלה שצחקו עליהם? אלה הלכו לחרפות לדיראון עולם ואלה מעלה מעלה. אז מה? אז אני ממשיך הלאה. אז לדעת, אני לא אמור להיות מושפע מהסביבה. השביבה אמורה להיות מושפעת ממני, וזה מה שעשה אברהם אבינו. אחד היה אברהם והצליח להשפיע על כולם. תראו, היום, אנשים תחשבו על זה. מבן אדם אחד התחילה כל הקורונה. כל הצרה הזאת בעולם, כל הבלגן המטורף הזה של מתים וחולים ועבודה ומחירים שעלו ואוניות שנתקעו. בן אדם אחד. תחשבו עכשיו רבותיי, משוגע אחד השתגע, פוטין יכול להפוך את כל העולם לכדור של אש. אחד, משוגע אחד. מידה טובה, מרבה מידת פורמה, זאת אומרת, אדם אחד רציני, יכול להרים את כל העולם הזה, וזה מה שעשה אברהם אבינו. למה לקחת את הכוח רק ל... כמו שאני אומר תמיד, יש אנשים תורות המתגרשים ברמינה. אתם יודעים כמה כסף אנשים משקיעים בגירושים? 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, כונס נכסים, הלך הבית, הלך הזה. וכל אחד בא באטרף, הוא מוכן, תמות נפשו עם פלישתים, הוא מוכן, רק להיקרע אותה, לא מעניין, הוא יאכל חול, אבל הוא יקרע אותה, והיא תקרע אותו. אני אמרתי פעם, וואלה, באמת, אם אנשים היו משקיעים, 10% ממה שמשקיעים בגירושין, 10% כסף או מרץ, בבניית הבית שלהם, איך הבית היה נראה? כמו שמשקיעים בגירושין, 10%, אי אפשר לתאר איך הבתים היו נראים. שזה מגיע לעניין של עבודה של נתינה, שזה לחורבן, כולם מתלהבים. מה קרה? המידה הרעה משתוללת. המידות הטובות, זה, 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 זה. למה?
כי שם יצר הרע עובד. תראו לעצמכם, יצר הטוב היה עובד אצלנו, יצר הרע עובד אצלנו בשליחות הטוב, כמה כוח היה לאדם. איך היה הבית שלו נראה, איך החיים שלו היו נראים, איך התפילה שלו הייתה נראית, איך עבודת השם הייתה נראית, איך הבן אדם של החברו, לחברו שלו היה נראה, איך הוא היה משקיע בחסד, איך הוא משקיע בצדקה, איך הוא משקיע בכל דבר שרק הוא יודע שיש לזה קשר לשמח את מי שאמר בעין העולם. שמח השם במעשה. שמח השם במעשה. אבל הבעיה היא רבותיי שאת זה אנחנו לפעמים שוכחים. עובדו בכל לבב, בכל לבבך, שני יצריך, זה העבודה הגדולה. הוא אותו אחד שהוא בעל הכוח הגדול, זה אותו יצר הרע. הוא אותו אחד שיכול לדחוף אותך קדימה. ויגבר ליבו בדרכי השם, כאווה אני משתמש איתה, לא שם לב, צחק על היד מחרה לו, אני בן של מלך. אני עבד דקות שבריך ודסגיד נקנה ונקמד דקר ראיתי, אני משתחב רק לאחד, רק לו. לפניו ולפני התורה שלו, חוץ מזה לא מכיר אף אחד. אם זה קנאה, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אני מקנה במרן הבית יוסף, אני רוצה ככה. אני מקנה ברמה. איזה אנשים גדולי תורה היו, איזה כוח. קראתי סיפור הרמה, רבי משה ישראלי, שלום ושלום בעל המפה. גדול שבגדולים היה. ענק שבענקים, הוא היה מת פעם. הוא היה מבהיל על הרעיון, אנשים לא מבינים מי זה היה האנשים האלה. אבא של הרמה, קראו לו ישראל, בשביל זה קראו לבן שלו רבי משה ישראלי, של שם אביו. למה על שם אביו? אבא שלו היה יהודי, יהודי פשוט אמנם, גביר, בן אדם פשוט אמנם, שעובד למחייתו, היה איש עמיד. ואחד, והיה לו מנהג, שהוא לפני התפילה לא מדבר עם אף אדם, מתהפך העולם לא מדבר מילה, לפני התפילה לא מדברים. כתוב בהלכה, לא ידבר לפני התפילה, סע, סלם. אל דבר עם אף אחד עכשיו, צריך לדבר עם המלך. אז הוא לא מדבר עם אף אחד. יום אחד הוא הלך בדרך לבית הכנסת, והוא איזה גוי אחד קטן, כנסיים קצרות, גופיה, חנונה באף, הולך ככה בחלועה. מחזיק ביד שלו כזה דבר, והוא הכיר, הוא היה עובד בזה, הוא ראה שמחזיק זהב, כזה דבר. איזה 4 קילו זהב, זה מלא כסף. והוא ניגש אליו. תגיד לי, אתה רוצה לקנות את הברזל הזה, את הנחושת הזאת ב-10, 20 גרוש, 50 גרוש? שווה מיליונים. שם הוא התחיל לחשוב. רגע, אני אענה לו. בואי נעשה רווח עצום. אולי פעם אחת נענה לו. אני לא אענה לו. נענה לו. לא אענה לו. זה ערבי, חמור. לא מבין. אז הוא עושה לו. אז הוא לא רואה כסף. הלך. הלך להתפלל. אמר אחרי התפילה אני אפגוש. לא נראה. סיים את התפילה, יצא החוצה, הגיע לחיפש את הערבי הזה, חיפש בשוק, פתאום הוא שומע בשוק אנשים אומרים, שמעתם מה קרה? הנפח נהיה התעשר ברגע, קנה מזה ילד ערבי, חתיכת זהב ענקית, ושתי גרוש. אז הוא הבין שהוא הפסיד את זה. הרים עיניים למעלה, אמר, ריבונו שלמה, לא מתחרט. אני עשיתי את זה לכבודך, ואני שמח שככה שווה מה שאני קיבלתי על עצמי, שזה שווה מיליונים. טוב, עבר היום, הלך לישון בלילה. בלילה, הבא אצלו, לא זוכר מי בא אצלו בחלום, זה צדיק. אמר לו, קשיב טוב, מה שאתה עשית היום היה מסירות נפש גדולה ועצומה, גרם שמחה גדולה בשמיים, בזכות זה אתה תזכה לבן שאיר את עיני התורה ועולה בתורתו, יהיה גדול וענק. וזה נולד לו הרמה, רבי משה. ככה היה ענק. יכול לבבך, יכול מעודך, כסף, נכון, אבל מעודך, המון. עוצר, קודם כל ריבונו של עולם, תראו מה זכה. אז זה כל אחד צריך לדעת שבכל מידה ומידה שיש לאדם יכול להשתמש בה לטוב. יצר הרע לא צריכים לבטל אותו, אלא לכבוש אותו, להפוך אותו, להיות אותו אחד שידחוף אותי בעבודת השם. כי הוא אלוף בזה, יש לו כוח של אנדרנלין הכי חזק בעולם. אין בעולם כוח יותר חזק משל יצר הרע. הוא הסעור, הוא המדפיח. את מה הוא ידפיח? תלוי את מה. תשים אותו בשטויות, ידפיח, תשים אותו בתורה, ידפיח לך את התורה. וזה תראו. שלך צדיקים איזה תאווה הייתה להם ללמוד תורה. מי שיכול לתאר איזה תאווה הייתה לרב עובדיה ללמוד תורה, אפשר לתפוס את זה. לכל הגדולים, איזה דבקות הייתה להם בזמן התפילה. יכולת לדבר איתם, העניין העולם הזה, זה דיבר עליהם, זה. זה נראה, זה כמו ילד שמשחק בארמון חול, וגדול מסתכל עליו, אומר לו, יש לי ארמון, ומסתכל, טוב, ארמון, שם יעזור לך. חדר, אתה ילד קטן, שיהיה ארמון.
זה יכול. הוא מבין שזה קשקוש. בגלל שאדם באמת מגיע, מטפס לרמות גבוהות ברוחניות, הוא מסתכל על העולם הזה כדברים בטלים. דברים בטלים, דברים שאנשים מתלהבים מהם, הוא מסתכל, הם מסכנים, השם יעזור להם. אלה מסכנים, זה כמו תינוקות, אין להם דעת. ודעת אלוקים תמצא. וזה רבותיי, אחד הדברים הכי גדולים שצריך האדם בחיים שלו להתפלל עליהם. ותאיר עיניי במאור תורתך. מתי יאורו עיניי? במאור תורתך. מתי אני מבריק לי העיניים? שאני רואה מישהו גדול בתורה. לא, אנשים מבריק להם העיניים שרואים איזה עשיר. מה אתה נבן? מזה אתה נבן? יש לו עוד כמה לירות. איך הייתה אומרת, אם יעלה השנה? תגיד לי, יש לו כסף, נו מה? הוא יושן על שני מיטות, הוא אוכל עם שני מזלגות, יש לו שני פיות לאכול, מה יש לו? כאילו יש לו אותו קבע כמו שלך, מה יש שם? הכל זה תפאורה חיצונית. תכלס, פה בפנים, איך הוא מרגיש? מרבה נכסים, מרבה דאגה. אבל מרבה כענייני תורה, מרבה תורה, מרבה חיים. מה זה מרבה חיים? מה, הוא באמת חי הרבה? מרבה חיים, פירושו שיש לו חיים. הוא חי. הוא חי. ומתי? זה לא חי. זה לא נקרא חי. האדם הזה כל היום אוכל את ליבו. איך ישיג את זה, ואיך ישיג את זה, ואיך יעקוף תאו, ואיך ישים רגל לאו, ואיך יגיע לכאן, ואיך יגיע לשם, והוא רוצה לטפס לכאן, הוא צריך לקנות את זה. זה לא נגמר. זה לא נגמר, רבותיי, כמו שאומר הגרא, העולם הזה דומה לאדם ששותה מים מלוחים. הוא נהיה רק יותר צמא, זה לא יגמר. המנגינה הזאת אפשר להפסיק אותה. אבל אותו אחד שעוסק בתורה, נכון, גם הוא כמה שלומד רוצה עוד ועוד ועוד. אבל כל מה שהוא לומד, יש לו סיפוק. בעניין העולם הזה אין סיפוק. אותו רגע שהוא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא כבר נמצא באהבה. פה קודם כל, וואי, יס... איך אני נהנה מזה? אחר כך עוד דבר, הוא מתקדם, מתקדם. כל דבר יש לו שלמות בתוך הפנימיות שלו. תורתך בתוך מעי, שלמות כמו שאדם אכל, מרגיש שבע, תורתך בתוך מעי. וואו, השתבח שמך לעד. הולך לישון על בטן מלאה. שמחה גדולה יש לו. איזה כיף יש לאחד שלמד תורה והולך לישון. מתוקה שנת העובד. איזה שינה יש לו. איך אומרת הקריאה שמה על המיטה שלו. איך מרגיש באמת את המסירה שלו לבורא יתברך בידך אף כדרוכי. איך קם בבוקר עם המודה אני שלו. מרגיש את השם יתברך בשכבו ובקומו, בשוכבך ובקומך. כל הזמן, חי אלוקות. זה מתנה זה. הוא ממדבר מתנה. כיוון שעשה אדם עצמו מדבר על דברי תורה, מקבל את התורה במתנה, מקבל חיים במתנה, מקבל שמחה במתנה. מקבל שלווה, רבותיי, שמחה אי אפשר לקנות באף מקום. אי אפשר, לא עם כסף ולא עם זה, אי אפשר. אי אפשר, אתם מכירים את הסיפור, היה פעם איזה עני אחד, היה פעם איזה מלך אחד, היה מלך, מה צריך להגיד עשיר, אבל לא רק שהיה מלך, היה מלך עשיר מהמלכים העשירים ביותר. אבל כל הזמן היה עצוב. מחלת העצבות תפסה אותו, כל הזמן הוא עצוב, כל הזמן הוא דואג, מה יש לך לדאוג? מלך, כאילו חובות, כסף, משכנתה, מים, חשמל, גז, לא מדבר אליו. מה יש לו? ילדים שלו אצל הפדגוגים, המומחים הגדולים, הכל על מי מנוחות, מלכה, הכל מסודר, אבל הוא עצוב. אז הוא הלך, פגש איזה אחד, חיפש מישהו שיודע, מגיד העתיד עוד משהו, אז אמר לו, תשמע, אתה עצוב, אתה תקנה שלך, שאתה תלך, תחפש אדם מאושר, שהוא באמת מאושר, תלבש את החולצה שלו, ואתה תהיה מאושר. החושה שלו, מה שיש לו, תלבש, תהיה מאושר. הוא הולך לחפש את המאושר, אין מאושרים, כולם עצובים. אתה שמח? לא. אתה שמח? לא. כולם יש לב, אף אחד לא שמח, כולם עצובים. בנו של העונה, חפש, חפש, כל הזמן. יום אחד היה הולך ביער, הלך לצייד. אולי הצייד קצת יעסיק אותו, ישמח אותו, הלך לצייד. היה ככה, בזמנם היה... אחד הדברים שהמלאכים עושים, יוצאים לצייד. יצא לצייד, רדף אחרי איזה צבי אחד, ופתאום הוא שומע איזה מנגינה ערבה, אי אפשר לתאר. חליל, איזה מנגינה, תעלף. הלך בעקבות הצליל, לאט לאט, רואה איזה רועה, יושב שם רועה, חדשיים, בלי חולשה, בלי גופיה, בלי כלום, חליל.
ליד הכבשים, לידו הנער מפקה, איזה יופי, איזה עצים. הוא אבסוט בחיים שלו, יש לידו איזה חתיכת לחם יבש, קצת בצל, מים, זהו. הוא תגיד לי, איזה מנגינה זאת? מה זה? איזה יופי אתה מנגן. תגיד לי, אתה חי טוב? אני חי הכי טוב מכולם. אין יותר טוב ממני, אני הכי מאושר על יד. אתה מאושר? אומר לו, כן, אני מחפש אותך שנים. אתה מחפש אותי? מה יש מחפש אותי? אני אף אחד לא, יש פשוט. לא, לא, אבל אתה שמח. הוא לא בטח, אני שמח, מה יש יותר טוב? תגיד לי, קמתי בבוקר, תראה איזה ים יפה, תראה איזה שמיים כחולים, תראה איזה עצים, תראה איזה פרחים, תראה איזה נהר יפה, תראה את הכבשים, תראה איזה שילוב, הכל כל כך יפה, הכל עשה יפה בעיתו, שלא חסר בעולם או כלום. איזה יופי, מה יכול להיות יותר טוב מזה? הוא אומר, המלך, תשמע, אני מוכן לשלם לך כמה שאתה רוצה, תן לי את החולצה שלך. אמר לו, אדוני, אני מצטער, אני כזה, אני שאפילו חולצה אין לי. המלך התחיל לצחוק, הוא הבין, שזה מה שרמז לו אותו האיש. טיפש, יש אחד אפילו חולצה אין לו, אבל הוא מאושר. אבל אתה, כולך מלא דאגות, מרבה נכסים, מרבה דאגה, תסתכל על מה שיש לך. חכם, חצי כוס מלאה. שבת, הייתי בשטיבלה, חשבתי ללמוד, פגשתי אחרי זה שם את הרב גרוסמן, השם ישמור אותו, אז הוא סיפר לי, היה בזמנו הרב גלינסקי עליו השלום, מי שהכיר אותו, הוא היה בדרשות שלו, מצחיק אנשים, אין דברים כאלה. הוא היה צוחק על עצמו הרבה. הוא היה אומר, כל הזמן היה אומר, הוא היה כזה נמוך, ככה, ממש כזה, גובה, זה היה הגובה שלו. תלמיד חכם עצום, הוא היה בנוברדוק, הוא למד ביחד עם סטייפלר בנוברדוק, ביחד עם הרב טורצ'ין עליו השלום. הוא היה אדם גדול. אדם גדול קטן. זה אחד, הוא אומר, הגעתי לבנק, עכשיו אני מדבר, והיא לא רואה אותי כי יש דלפק, אני כזה נמוך. אז הפקידה עושה ככה, מה באת פה? זה אומר, אלא באתי לגדול, שמעתי כתוב, בוא לגדול איתי בבנק הפועלי. אז אני רוצה לגדול, אתם יכולים להגדיל. הוא היה אומר, אחד, הלכתי, התפללתי לשם, אתם רואים שם, אני כזה קטן, תגדיל אותי קצת, מגדיל לי שורת מלכו, מה, כזה נרוך. מה, הלכתי לישון בלילה, בבוקר קמתי, ראיתי תפילה שהתקבלה, אני רואה רגליים שלי מחוץ למיטה, שקמתי, ראיתי שישנתי לרוחב. הוא היה אומר, אם אתם הולכים ברחוב, אתם רואים כובע, אל תדרכו עליו, אני מתחת. ככה הוא היה, עושה בעצמו צחוק, אבל ככה אנשים היו תעוררים, הוא היה יודע להכניס ככה. אז הוא היה אומר ככה, הוא אומר, מה זה? באים לאדם אומרים, תראה את חצי הכוס המלאה. איך אפשר לראות חצי כוס מלאה? ואיך אתה יכול לקרוא לחצי כוס מלאה? אם היא חצי כוס, היא מלאה או לא מלאה? חצי כוס, זה לא מלאה. אז מה זה החצי המלא של הכוס? תשמעו איזה יופי. אומר הרב גלינסקי עליו שהוא מסתכל. השאלה אם אתה בא מלמעלה או מלמטה. אם אתה בא מגובה, מה אתה רואה? את החצי הריק. תבוא מלמטה, תהיה נמוך. מה אתה רואה? תראה לך שאתה בגובה של הכוס בחצי המלא. מה אתה רואה? מלא. תבוא מלמטה, אל תבוא מלמעלה. אני. מלמטה. לא מגיע לי כלום. ראשית דבריי לא מגיע לי כלום. רגע, יש לי את זה, יש לי מלא, אני משחקים, אתה בא מלמעלה, אני ואפסי, מה יהיה? זה אחד כזה לא יכול לצמח בחיים שלו. להגיע לעבודת השם רבותיי, זה לקחת את היצר הרע ולהשתמש בו, באותה עבודה, באותה צורה שהוא עובד. מה הוא עושה? דוד המלך אומר, מאויבי תחכמי לי מצוותיך כי לעולם מילי. מה זה מאויבי תחכמי לי? מהיצר הרע, מהאויב שלי אני לומד איך לעבוד את השם. באותו תכסיסים כמו שלו. למשל, בואו קחו דוגמה. אדם רוצה ללכת להתפלל בבוקר. היצר אמר לו, עוד מעט, אחר כך, בא ללכת לשיעור תורה, רגע, עוד מעט, אחר כך. אתה מהר, בסדר, עוד מעט, מה יש? תבוא באמצע. אומר דוד המלך, תעשה אותו דבר גם כשיצר הרע להחטיא אותך בעבירה. בוא לעבירה. שנייה, אני בא. רגע. שנייה. כמו שבמצווה בסוף זה ברח, גם העבירה בסוף זה ברח. אבל לא מוכר כבר, אני לא הולך. זאת אומרת, אותו פטנט, תמכח אותה משם, לפה. זה נקרא בשני יצריך. זאת אומרת, שאדם מבין שיצר רע זה משהו גדול,
לא גדול הוא במובן של גדול שרק קשה להתגבר עליו. גדול שיש לי הרבה מה ללמוד ממנו. זה אומר יעקב אבינו, אם לבן נגרתי ואיך לא למדתי ממעשה דברים, באיזה התלהבות הוא עושה אותם, את השטויות שלו, באיזה שמחה הוא עושה את זה, באיזה ריצה, באיזה... זה העניין. לכן, עיקר העבודה של האדם, רבותיי, עיקר העיקרים היא שהאדם ידע שהעבודה עם יצר הרע היא עבודה גדולה ביותר. שם האדם מצליח לנסוק לגבעים הכי גדולים. כי אז הוא מגיע לידי תאווה, גרסה נפשי לתאווה, אומר דוד המלך. אני גורס בתורה, מרגיש תאווה. זה מטורף. והאדם אוכל. איך אמר הרב יוסף, יושב לשמוע אותו, אמר פעם, אני רואה אנשים בבית הכנסת בליל שבת, הראש שלהם נופל. הרדמים. תפילה וזה. הוא אומר, כשמגיעים הביתה לסעודת שבת, ברוך השם, מתאוששים ממנה למנה. ממנה למנה הוא מתאושש. אתה רואה אותו, כל עצמותיו תאמרנה. כולם פותחים את פיהם בקדושה, טהרה ושירה וזמרה. מה קרה? כשמגיעים לקטעי של העולם הזה, כולם חיים כולכם היום. כי יראי חכמים ימותו. איך הוא רואה חכם מדבר דברי תורה, פתאום עומד. עכשיו דברי תורה, וואו, נהיה לו כבד. צריך להיות להפר. לפעמים אנשים, בליל הסדר. וואי, איזה קריאת עכשיו אגדה, כל זה, איי, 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 איי. בלע מצא יצא, בלע אגדה לא יצא. בונעים את האגדה. והם אומרים להם אחרי זה, אתה יודע כמה אוכל יש? לא, כל כך הרבה, לא. תביא, תביא, תדע, יש מקום. יש לו זמן, הוא אוכל. לא באגדה נרדמת. מה בגדה מיירת באוכל, אתה לא מהר, ברוך השם, אתה הולך מחי לחי, נראה איזה מציון, נגיע לגבעים שאי אפשר לתאר. מה קרה? שימו לב, כשאנחנו מגיעים לקטע של יצר הרע, אנחנו נוכלים מריות. כשזה מגיע לקטע, אמרתי לכם, הדוגמה הכי פשוטה. ילד בבוקר תלך אותו לבית ספר, בדרך כלל פתאום הוא לא שומע. הוא עושה את עצמו יושן. אבא לא שומע, הוא לא שומע? שומע. הוא רוצה להראות לך שהוא שקוע, שינה עמוקה, תעזוב אותו, תרחם עליו, תן לו עוד קצת. תגידו לי שיש לילד שלך טיול לחרמון, והטיול יוצא בשעה 6 בבוקר. אתה יודע באיזה שעה הוא מהיר אותך? ב-4. אבא, אבא. רק חושך ענן וערפה, מה שעה? מה זה? יש לי טיול. אתה משוגע עוד שעתיים, מה עכשיו? צריך להתכונן. איפה הלך לעייפות? תגידו לי אתם. זה הזוי. אני אומר לכם, שאני מתבונן בזה, זה הזוי. ככה אנחנו בנויים. זה הזוי. זה הזוי. פתאום האדם מקבל כוחות. מאיפה זה בא? זאת אומרת שיש בנו כוחות, זה בטוח שיש, רק השאלה, מתי אנחנו משתמשים בהם? זה השאלה. מה מציס אותי להדליק את אותם כוחות? כמה שתורה תהיה יקרה בעיניי, לפחות כמו טיול, לפחות כמו איזה הנאה, זה יעבוד. בעיה מתחילה, רבותיי, שלצערנו, אנחנו מתפללים, ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך, זו תפילה. אני אתפלל לפניך. תעזור לי שאני אשמח ויעלוז בדברי תלמוד תורתך. והער עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך. והער עינינו בתורתך. תאיר לי את העיניים, שאני אראה באמת שזה, אין דבר יותר גדול מזה, אין בעולם, טוב לי תורת פיך באלפי זהב וכסף, אין בעולם רבותיי, תהפכו את כל העולם, כמו שאומר אור החיים הקדוש, כמו שאומר אור החיים הקדוש, אם היו מרגישים בני אדם ותואמים טעמה של תורה, שווה ביניהם בין עולם כסף וזהב בערך מינה אחת, כמה גדולה היא התורה, כמה המתנה הזו גדולה ועצומה. נכון, שאתה שומע את זה עכשיו זה נשמע כן כמו איזה דרשה, אבל זו אמת, אז למה אני לא מרגיש את זה? ואם ריק הוא מכם הוא ריק, יש לנו חסימות. יש לנו, זה אנחנו בני אדם, יש לנו חסימות. כך כותב בעל התניה, יש מסכים. האור של השם, בעל התניה אומר, עוז וחדווה במקומו. יש שמחה למעלה בשמיים. נו, אז אם יש שמחה בשמיים, אני צריך גם להיות שמח. כי אור השם מגיע אלינו. אז למה האדם עצוב? אומר הבעל התניה, ידע לך. אתה היית צריך להיות שמח כל החיים שלך. למה אתה עצוב? כל האווירה שעשית, עשית מסך וחסמת בפני האור הזה להגיע אליך. אומר, ברגע שהאדם אומר, ותראה מה שאני אומר, תבדוק את זה, תראו כמה זה אמיתי. ברגע שהאדם אומר, לכאורה זה נראה הפוך.
ברגע שהאדם יושב ואומר בעל התנא רוצה חשבון נפש ויבכה על ההבנות שלו, מה זה אומר לכם? זה נראה לכאורה, אם אני אבכה על ההבנות שלו אז אני אהיה בדיכאון. אומר בעל התנא, תראה, שים לב טוב רבותיי, זה כל כך אמיתי, שאחרי שתבכה על ההבנות שלך פתאום אתה מרגיש איזושהי שמחה בפנים. למה? כי אור השם חדר אליך. אומר, ברגע שאתה בכית על ההבנות, הורדת את הסתרא אחרא למטה למטה, אור השם הגיע אליך. מביא את הרעיון. הכל קיים, קיימים כוחות, קיימים אורות רוחניים עליונים, קיימים, הכל קיים. רק יש חיסרון במקבלים. יש חיסרון, יש מסכים, יש הפרעות, יש כל מיני דברים שדעות קדומות שלנו, ששמע, ללמוד תורה זה קשה, וזה לא בשבילי, וזה לאנשים מיוחדים, וצריך לבנות לזה, וצריך לבלד כזה. זה כל כך הרבה שטויות בלי הפסקה. תורה ניתנה לכל אחד ואחד, ותן חלקנו בתורתך. כל אחד חלקו שלו ניתן לכל אחד מאיתנו חלק בתורה. אחד ניתן חלק בפשט, אחד ניתן חלק בזה, אחד בזה. כל אחד יש לו את החלק שלו. כל אחד אמור להשלים את אותו ייעוד שהשם נתן לו. את אותו ייעוד שהשם נתן לו. כשעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא ישאל כל אחד, במה עסקת? כל אחד צריך לבוא במשנה, במקרא, בהגדה, בהלכה, הכל. צריך להיות מושלם בו. יש כאלה שתקנו בגלגול שעבר, כמו שהיה אצל רבנו הבית יוסף, וזה נסיים. הבית יוסף היה בא ללמוד קבלה אצל רבנו האריך, היה אומר לו רבנו האריך שבא ללמוד קבלה, אמר לו, אל תבוא. אבל זה לא בשבילך, אתה כבר השלמת את התיקון הזה של תורת הקבלה בגלגול הקודם. הוא לא הסכים לשמוע, לא הוא בא. כל פעם שהוא היה בא, היה נרדם. אמר לו, אריך, אתה רואה? אתה לא שייך לפה. אז הוא הפסיק לבוא. אז הוא השלים. אז יש מציאות שהאדם ישלים חלק אחד מסוים בתורה בגלגול שעבר. עכשיו איך אני יודע? אני לא יודע. לכן תעסוק בכל, שאותו חלק שתפגע בו בדיוק, באותו עניין, אז זה כתוב במפורש. חז"ל, שכשאדם עוסק בתורה בעולם הזה, אז יש איזה צער כזה. אמר, אני לא זוכר את מה שלמדתי. מה יהיה בעולם הבא? שאלו אותי שאלות איך אני אענה. מובא בספרים הקדושים, כך מביא גם רבי נחמן מברסלב, מביאים גם כן בעלי החסידות, שלעתיד לבוא כשאדם יגיע לשמיים, מזכירים לו את כל מה שלמד. הכל חוזר אליך. כן? מה שנקרא, השיבה לי ששון ישעיך, הכל חוזר. אז כל אחד צריך לדעת. תעסוק בתורה, תתאמץ, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. תשתדל לבקש מהקדוש ברוך הוא שיתן לך סייעתא דשמיא לנצח את אותו יצר הרע. מה זה לנצח אותו? לקחת אותו בשבי, לקחת אותו, לכבוש אותו, להפוך אותו למישהו אחר. זה כבר גיבור, גמרנו. אני משתמש בו לדברים טובים. לקחתי אותו, משתמש בו לדברים שהם מועילים לעבודת השם. זה העבודה שלנו. לכן כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי. בפרט בזמן הזה שזה קרוב לפורים, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. קיימו מה שקיבלו כבר. להגיע לקבלה אמיתית. בנו של עולם, אני רוצה לעבוד אותך בלי שום זכר של אונס. לא כפיית ערכי גיגית, לא כלום. אני פשוט רוצה אותך. אני פשוט מבין שזה הדבר הכי טוב בעולם. כמו שלא צריך לכפות אדם לאכול סטייק, לא צריך לכפות אדם לקחת זהב, לא צריך לכפות אותי ללמוד תורה. אני שמח, אני עושה את זה בשיא הרצון שבעולם, ואני מתחנן אליך שתזכה אותי ללמוד עוד ועוד. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, וכן, כל דבר תלמוד תורתך באהבה. באהבה, בתאהבה, בשמחה. זה הגדולה. שבחו יעזרנו לדבר כבוד שמו, שבאמת רבותיי ככה להגיע לפורים לא רק עם, כן, עם כל האביזרים של פורים, מסכות ורעשנים, אלא להגיע עם האביזרים הרוחניים, לקבל יום פורים רבותיי, זה יום של קבלה של ברכה והצלחה, קבלה של אורות עליונים שאין דוגמתם בעולם, זה משהו פלא, אם אדם יזכה ביום הזה באמת, איך אמר אחד מגדולי האדמו"רים? הוא אמר, יום הכניסויים של האדם, זה היום הכי גדול בחיים שלו. הוא אמר ככה, 70 ימי כיפור, או 80 ימי כיפור שיעברו על האדם במשך ימי חייו, כמה שהוא חי, לא יהיו כמו יום הנישואים, בגדולה שלו. הוא אומר, תשמעו מה הוא אומר, וחבל שנתנו יום כזה גדול לילדים כאלה קטנים. אז אני תמיד אומר, זה אותו דבר על פורים. פורים זה יום כזה גדול, וחבל שאומרים חג פורים, חג גדול לילדים. חג גדול לילדים, חג גדול לענקים. מי שיבין מה המעלה של היום הזה ידע לנצל אותו. לדבר עם השם, לבקש מהשם, לבטב כבר תתחנן לו, להתפלל, לבקש על תורה שבכתב ותורה שבעל פה, לבקש על מצב שאני, אין אונס,
והשתייה כדת אין אונס. שתייה שכדת של תורה, לשתות את התורה, לשתות ולשתות ולשתות. איך אמר רבי בסני עליו שם, כדמי שהוא אמר את זה, המשנה אומרת במסכת ברכות, השותה מים לצומו אומר שהכל נהיה בדברו. נכון? מים זה דבר שהוא לא טעים. אז רק מי שצמא מברך. מי ששותה מים ולא צמא, אסור לו לברך. זה בכלל בטלה. אדם בולע כדור, בולע המים, סתם שותה אותם, בשביל להעביר איזה משהו, לבלוע כדור או דבר אחר, לא מברך. רק אם הוא צמא. שער משקיעים, כבר מברך בגלל שתמיד יש טעם, יש נעת חך. אבל הבסלי אומר, השותה מים, אין מים אלא תורה לצום. או, הוא שותה את זה בצמאון, אומר, מה כשהוא אומר עליו? שהכל נהיה בדברו. כל מה שהוא יברך אנשים, הכל יתקיים. שהכל נהיה בדברו. שזה דבר שדבר בצמאון באהבה, שמעריך את האדם הזה. בוא נו, מעריך את המתנה שנתתי לו, הבאתי לו תורה. מלאכי שרת, רבו עליה, הוא יודע להעריך את המתנה. הוא לא יודע להעריך את המתנה. תעשה שיעור, יאללה. לי כוח, אבל יאללה, נו. משהו לנשמה, אחי. עושה טובה, תעשה טובה. טוב, נו, תביא סטייק, נו, נעשה לך טובה, נאכל איזה משהו. מי אתה עושה טובה? תאוות נפש. לזכרך תאוות נפש. זהו, זה הימים האלה שרבותיי, שכל אחד צריך ככה, מתקרבים לחודש אדר ב', ראש חודש, בעזרת השם, דבר, ששון ושמחה, בעזרת השם, שנכנס אדר מרבין בשמחה, שנמשוך שמחה לכל השנה כולה, שמחה בעבודת השם, שמחה בקיום המצוות, אזכה לגאולה שלמה, במהרה, שכאשר יוכלו לשמור את כל האחים שלנו בכל העולם כולו, שיזכו לשוב לביתם, לחיים טובים ולחיים שלום, הציל אותם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, אזכה לשמוע שופרו של המשיח ברחמים, בקרוב אמן כן יהי רצון. אני מבקש מכולם פה היושבים, לא די, זה פשוט שכל אחד דואג לפה, אלא אנחנו צריכים לחסכת שלו של בן משפחתו, אלא אני מבקש שידאג למעגל החיצוני. דיינו, לבקש מחברים, מידידים, ממכרים, אנשים בעבודה, ממשפחה, לא משנה. רבותיי, בבקשה, תעשו לי טובה, תנו לי את הכסף שנעביר אותה למוסדות קרבנו. רבותיי, אני מבקש מכל אחד באמת לעמוד לימין הישיבה הזאת, לימין המוסדות האלה, שבאמת אנחנו משתדלים יום ולילה. ולצערנו, בתקופת הקורונה, הרבה הוראות קבע התבטלו לנו. והמסע הוא כבד, המסע הוא כבד. אז כל אחד צריך לדעת שבאמת זה, יש פה הוצאות מרובות, זה לא בדיחה. הוצאות מרובות, וכל אחד צריך להבין שיש בזה מערכת גדולה ומסועפת של, של כל מיני דברים שמסביב, שזה הישיבה, וזה הכולל, וזה זה, זה, זה הטבח, וזה כל הרבנים, וזה זה, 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 זה כל ההוצאות שמסביב של המדרשיות, וכל מה שיש מסביב, אם זה עלונים, אם זה ערוצים, הכל, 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 רבותיי, זה הכל טונות של כסף. ואנחנו לא מתלוננים אף פעם, אנחנו יודעים שזה הכל מידו הטובה והרחבה של הבורא, ויש לכם זכות להיות שותפים. אז כל אחד שיבין, רבותיי, אין לנו עזרה לא ממדינה ולא מממשלה ולא מעירייה, אף אחד, ממש אף אחד. אנחנו מתמחים בידו של הקדוש ברוך הוא, וכל אחד יש לו זכות ככה, אתם יודעים, שיהיה לו חלק בתורת השם. אז בעולם הבא תדעו לכם, הדבר היחידי שישאר לכם זה זה, מה שיש לכם היום זה לא שלכם, מה ששלכם זה רק זה. תזכרו, הדבר היחידי שלכם זה הכסף הזה, זה מה שאמר מונבז המלך. ממון בז, ממון בז. הוא, כל אבותיו אספו כסף והוא פיזר אותו לצדקות. אמרו לו, תגיד לי, כל הכסף שאבותיך אספו, אתה זורק אותו? אמר להם, אבותיי גנזו למטה ואני גנזתי למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, אני גנזתי בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שיד האדם יכולה לגנוב, לגעת בו, ואני שמתי מקום אחד לא יכול לקחת. שום גנב לא יכול לקחת לך. לכן, רבותיי, כל אחד יבין, חכם, עיניו בראשו, שיסתכל באמת על התכלית וידע שזה ההשקעה הכי בטוחה וזה החיסכון הכי אמיתי שבאמת אתה חוסך לעצמך. עולם יהיה איתנו, חזקו ואימצו.